נקבץ מלא. כן, אנחנו כאן בים בחוף אשדוד, חוף מ"ד, כן. שם זה הדוסים, תסתכל. צריך לצלם מכאן אבל. כן, ניק, מה קורה? בוא נצלם אותך. כן. והנה ניק, הופה, איזה סטייל. ולד, אתה שחור, אחי. בוא לפה רגע, אתה שחור. רגע, הנה ולד, תראו את ולד, הנה ולד. פם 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 מנה מנה פם פם פררם פררם דום דום מנה מנה פם פם פררם מנה מנה פם פרם פם מנה מנה פם פם פררם פררם מנה מנה רגע, פעם אחרונה, כולכם ביחד, שלושתכם. בואו רגע, בואו לפה. חבר'ה, מוכנים? רגע, תקרבו. מנה מנה פם פם פררם מנה מנה פם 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 מנה מנה פם פם פררם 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 מנה מנה פם פם פררם מנה מנה פם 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 מנה מנה פם פם פררם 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 עוד אחד מנה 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 פם פררם פם לא יכול להפסיק. לא, חלאס, זהו, חלאס, לא, חי, לא, אני יכול להפסיק. פזדס. איליה! מה אתה עושה? בוא לפה. מה? כן, אני רוצה לצלם. איליה, איך הבנות בחיל האוויר, אחי? כאילו עם המדי א' של חיל האוויר, אבל הצמוד למכנס, איך זה? סבבה. מה סבבה? תגיד לי, וואי, שאני רואה את זה, אני רוצה פשוט טוב, ולד צריך להתקפל, מי נוסע איתי עם ולד? תתבדל לה. תיקח אותה. מנה. אתה צריך לבוא איתי אבל. למה? לקחת את הבקבוק. לאן? מה לאן? יש לך בקבוק אצלי. תביא לי אותו. לא. תכבד את הוידאו כבר, את הפורק. לא,